איתי לשתות את השוקו שהאכלתי. אני אשים מרשמלו. שוקו מגרה. זה לא משוקולית. כמה? 2 או 3? 3. למה? אחד. זה לא משוקולית, זה מקקאו. זה גם נוטלה. זה גם נוטלה וגם סוכר חום, וזה יותר בריא. איפה זאת שמעון? איפה זאת שמעון? איפה אמא? איפה אמא? על הבשר הזה. איך השוקו טעים? סבתא עשתה לכם שוקו טעים? שוקו אחר. אבל של סבא, מיוחד. עם הקקאו הכי טעים. קקאו הכי טעים. זה קקאו מיוחד. מיוחד במינו. לאימונים שלך? סבא, אתה בטלוויזיה? מה אני? בטלוויזיה. מה? בחדשות בטלוויזיה. מה? אתה מפורסם? הייתי, כן. פעם הייתי בטלוויזיה. השנה באלפא. יש לך בחדשות, נו. היום כמעט קיבלתי דום לב. יצאתי עם הכלב של ג'ניב. יניב ונאללה לריצה. כשחזרנו ברח, חצה את כביש 6, נעלם לי. בקיצור, אני בא הביתה כבר לא הגיע. מתקשר ליניב, אומר לו יניב, תסתכל מה קורה פה. מתקשר, אומר לי פרנקל הלך לנו. אומר לו מה? אומר אני לא יודע מה היה כאן, בכביש 6. לא זז. נדרס. אני חשבתי שאני מתעלף מאוד. בסוף לא זה ולא זה. ברח. רץ על הכביש, אבל הגיע הביתה. וואו, אני כולי מתה בחום. בוא נתחלף, שב פה, פה לא מרגישים. תקשיבו, סליחה, והייתי בסבא שלי, כאילו, למעלה. הוא סיפר סיפור מטורף. לא מרגישים אותם בכלל. אתם לא מבינים, תראו איך הלך לי השערים, איזה כיף. יש פוני וילון, אתם אומרים. כן? יא נסיך, יא גבר.